טוב, אז אני חושבים, יש לי 3 דקות לעשות לכם סרטון של... קוראים לזה, מיסטרי בוקס, ג'ולרי של תקציטים. לא יודעת מה זה הרבה, וזה יהיה לי ככה, אבל... על מה 200 שקל. אבל זה יהיה... לא חושב שמה יהיה לי פה סוגרים, תמיד טוב. אני אעשה את זה. אוקיי, יש לנו כאן כזה. כאלה. אני לא יודעת, אין פה את שתי הגילים, אולי נמצא לי פה בתוך. אז רגע, את זה אני כנראה שומרת. זה הצד שאני שומרת, זה הצד שאני נותנת. אוקיי, סליחה על הרעשי רקע. פשוט המשפחה שלי אוהבת לשיר בשבת. יש לי את השושלת המסובכת הזאתי. היא פחות הקטע שלי, אבל כן. אבל אנחנו ניתן אותה. אוקיי, רגע. יש לנו אותה. טוב, יש לי פה... לא, זה בעצם פה למעלה. יש לנו פה כזה פנים חמוד. אני בינתיים, בוא נראה אותה עליי. חמודה פשוט, הפנים פחות מוסיף, אז אנחנו ניתן אותה. אוקיי, נוציא אותה עכשיו. זה משהו נזרק לי. אוקיי, יש לנו את זה. אני מתה על השרשראות האלה, אז 100% אני שומרת אותה. אלה אנחנו בינתיים, אבל אנחנו נמצאת בינתיים. אבל תראו, אין לנו כבר עוד הרבה, אנחנו נמצאים. כאילו, תראו את היופי. תראו איזה יפה זה. אומייגאד, זה כזה יפה, אני שומרת. עכשיו נשים את זה תחפושת לפורים וכל זה. יש לנו את זה, שזה עם צ'ארמים. אני אתן אותה, לא, אני אתן אותה בעצם. כאילו בחודש 2 כל הצ'ארמים, אבל זה נראה עבודת יד רצח. אני פחות אוהבת, אז אני אתן אותם. יש לנו אותה. אני שומרת. יש בכל מיני הגילים, אני לא שמה, אז אני אתן אותם. דקה. כמובן שאני לא שמה הגילים, זה כאילו זה הגיל הספציפי שלי, אז אותם אני אתן לכם. בואו נמשיך, יש לנו פה עוד הגיל. עוד דבר. וואו וואו וואו, איזה צמידים יפים. טוב, זה כזה, זה נדיר ברמות, אני אשמור אותה. את זה. אני אשמור. אותן פחות אני אתן. זה אני יודעת מה, כאילו אמור להיות ככה. הענק עליי אני אתן. אותה אני שומרת. צריך שזה היה ככה, פשוט אין לנו זמן, אז ביי.